צ'יקו! אתה רעב? יש מרק. לא תודה. נו, אז תיקח משהו, אתה נראה חיוור. אני אקח תפוח. אני שומע אתה מסתובב אצל אזולאי בזמן בית ספר. מה אתה עושה בבית? אז קרא לרבי יוחנן. תתרחק מהשכונה, תישאר בבית ספר. הייתי היום בבית ספר. אז מה אתה עושה פה? היה לי קר, באתי להביא מעיל. כן, קר ממש אצל על אזולאי. מה למדתם היום? על השחורים והכלכלה באמריקה. היה מעניין האמת. צ'יקו, אז אתה יודע איך אומרים 10 קופסאות באנגלית? 10 boxes. אני הולך. תתרחק מאזולאי. לא רוצה שתסתובב שם. הבנתי. לא יושב אצל אזולאי בזמן בית ספר. לא! לא תסתובב יותר אצל אזולאי בכלל! מה? למה לא? יש דברים שאתה לא צריך לדעת. אזולאי יהיה פה עם הילדים ביום שישי. מה לא צריך לדעת? זה בגלל ג'וליאט? אל תגיד את השם הזה בבית הזה. בואי, בוא. אתה רואה אותי פעמיים בשבוע ומחליט לי עם מי להסתובב בלי להסביר לי למה? מי אתה? אני אבא שלך. מה, אני משחק גוגויים בשכונה? אני עובד? מפרנס אותך ואת האחים שלך כדי שיהיה לכם מה לאכול. אתה בקושי רואה אותו, וכשאתה רואה אותו, אתה גם מרביץ לו. יש לו פוטנציאל יותר מזה. אמא, ארצות הברית זה ליד איטליה, נכון? בטח, בטח.